היי, שלום חברים, מה נשמע? בסרטון זה אני הולך להדגים את היכולת שלנו להבחין בין שני טיפוסים שונים שהם יורשים מאותו אבא. אז בואו נגדיר בהתחלה קלאס נקרא לו פארנט, ולא נממש אצלו כלום. קלאס צ'יילד A, הוא יורש מפארנט. גם פה לא נממש כלום, פחות מעניין אותנו. בעצם פה אולי כן נכתוב איזשהו פונקציה, public int func A return 0. בסדר? נהדר. נכתוב עוד קלאס, קלאס B, הוא גם יורש מפארנט, ונכתוב לו כאן פאנק B. בסדר? נהדר. אם אני יוצר עכשיו מופע של child A, child A שווה לניו child A, וchild B נהדר. עכשיו חברים, שימו לב הדבר הבא. אני הולך עכשיו ליצור משתנה parent ולהגיד לו לפארנט שהוא יהיה שווה למי? ל-child A. זאת אומרת, כיוון שיש לי כאן קלאס שיורש את הפארנט, אני יכול ליצור מופע מהבן והאבא יצביע עליו. האם לאבא תהיה גישה לפאנק A או לפאנק B? לא. אבל הוא בהחלט יצביע על האובייקט הזה, על המופע הזה, שהוא מסוג צ'יילדל כביכול. הוא מצביע על כל התחולה, אבל אין לו גישה לשם. הוא לא יכול לגשת. למה? כי משתנה מסוג פארנט יכול להצביע רק על האלמנטים שיש בפארנט. אוקיי. עכשיו תראו חברים. נניח שאני, יש לי מערך או יש לי איזשהו מבנה נתונים אחר ואני לא יודע מאיזה סוג הפארנט. אני יכול לשאול את השאלה הבאה: if parent as is child A, תעשה ככה וככה. else if parent, האם הוא מאיזה טיפוס? child B, תעשה כך וכך. בואו נשים break point, ונראה מה קורה לנו. אוקיי, child, אני שואל האם parent הוא בבסיס שלו, במקור שלו, מה שהוא נוצר באמת הוא child A, והתשובה היא כן, הוא באמת מ-child A. ובואו נראה שאני שואל האם parent הוא B, לא. בואו נראה איך זה, אם אנחנו משנים אותו. child A שווה ל-child B. האם parent
הוא בבסיס שלו, בבקור שלו, שהוא נוצר בהתחלה, הוא צ'יילד A? לא. האם הוא צ'יילד B? כן. כי יכול להיות שכאשר יש לי הצבעה לפארנט, יש לי הצבעה לפארנט ואני לא יודע במקור מאיזה טיפוס הוא, אני יכול לעשות את הדבר הבא. אני יכול להגיד לו, תשמע, תיצור לי כאן משתנה מטיפוס child A, והוא יהיה שווה לparent, לא לשכוח לעשות מה? typecasting child A. כי אני יודע, לפני שאני עושה לו את הטייפקאסטינג, אני מוודא שהוא באמת מה? במקור מטיפוס child A. ואז אני יכול מה לעשות? A נקודה, לקרוא לפאנק A. כי ללא זה שאני מוודא מהו במקור, אני לא יכול סתם לעשות טייפקאסטינג. אני לא יכול סתם לכתוב את הדבר הזה. אני יכול, אבל זה יכול לעוף לי. אני צריך לוודא שבאמת במקור הוא היה child A, כי הוא עבר איזשהו שינוי. הוא היה בהתחלה במקור או child A או child B, אני לא יודע, בנקודת זמן הזאת. עשיתי לו אמרה שיהיה מטיפוס apparent. אם הוא מטיפוס apparent, מה זה אומר? שאני עכשיו לא יודע מי הוא. במקור הוא היה או child A או child B, אבל עכשיו הוא parent. אוקיי. אני רוצה לנסות לעשות איזשהו טייפקאסטינג. אבל למי? ל-A או ל-B לעשות טייפקאסטינג? ולכן אני לפני זה אשאל, האם אתה במקור מסוג A? אם כן, תעשה את הדבר הבא. אחרת, האם אתה child B, B שווה קאסטינג ולפני שאני עושה את הטייפקאסטינג, אני מוודא שזה הוא, b.funkb. בסדר? אז ככה בעצם אני מוודא שהוא באמת מהטיפוס לפני שאני עושה את הטייפקאסטינג. האם אתה מ-child A? לא. האם אתה מטיפוס של child B? כן. תעשה את הטייפקאסטינג. עכשיו תחזור להיות B מקורי. כיוון שאתה B מקורי, גם אחרי שוידאתי וגם אחרי שעשיתי טייפקאסטינג, אז בעצם למעשה אתה יכול לקרוא לפונקציה הזאת.